אנא, יצא לנו רוח משהו בן זונה. יצא לנו ים פגז. אתה מזהה לאן חותרים? יאללה, בואו נעשה תדריך קצרצר ונתחיל. בואו, בואו כולם לפה רגע, חכו. יעל, תעצרי. יש. כולם מזהים את הנקודה שהחותרים אליה מולנו על החרוט. כולם חותרים בזוגות. כל אחד שומר על הבן זוג שלו. יאללה, צאו לדרך, תהנו. הכיוון. אתה רואה את החרוט, את הפירמידה מולנו? מתחתיה בדיוק יש שם קצת בתים לבנים, זה שם. בדיוק מולנו, אתה רואה החרוט כזה? זה, בטח באמצע של החרוט. כן, יש שם לבן, כמה בתים לבנים שם באמצע, זה אגב. אבל זה זה. איזה תענוג, איזה תענוג, צריך להעיט, להיות בקצב שלהם ואז אתה טס איתם. איזה רוח. יפעת, יוסי, יותר שמאלה. איזה תענוג!
איזה כיף. הנה, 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 הוא בא. מה זה? איזה תענוג, רוח פגז. נראה לי עוד קצת ואני אעשה סיבוב. כן, כן, אני אלך לראות. לעשות בגלים האלה, רמי צריך להיות דווקא יותר איטי, להיט עליהם כדי להישאר עליהם להרבה זמן. צריך להיות דווקא יותר איטי, להיט עליהם כדי להישאר... כן, הכל בסדר. לא, לא, הייתי איתם. הם לא רחוק מאחורה, הם מטר מאחורה. יעל מסתדרת, אורנה מסתדרת, כולם מסתדרים.
לא, זהו, עוד שבועיים זה נגמר. באמצע אוגוסט נגמרות הרוחות. המערביות. זה לא אני, זה הרוח. בוא נתפוס גל ביחד. בוא נתפוס גל ביחד. הכל בסדר. איזה תענוג, אה? אני אצלם על הכל. נשארתי את כל השעה. יאללה, אני אלך עוד פעם אחורה, אני אעשה סיבוב.
הילד? ילדה. אין הרוח טילים. אה? איזה חיוך, איזה חיוך. יאללה אורנת מבראש. איזה תענוג. מבנה החום, את רואה את המבנה חום צהוב? את רואה שם המבנה חום צהוב? המשולש פה, חום צהוב. זה היציאה. מעולה? יאללה עידו. בואנה, זה היה גדול, היה גדול. בדיוק. ואם צריך, אז אתה לוקח רגע באלכסון ותופס את החצי גל מאלכסון. ואז את הגל הבא, ואז את הגל הבא. אלופה, כל הכבוד. מה? רמי מאחורייך, 100 מטר מאחורייך. יאללה רמי, תרביץ עד הסוף. בוא, זה הקטע עם הגלים הכי טובים, אני עם יעל. לא נורא. תרביץ עד הסוף, אני חותר עם יעל. תהנה אתה עד הסוף, יש פה גלים מעולים. יאללה, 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 עידו, אני מסתובב.
על הבלגן. הם באים, ועידו ושי יצאו לעוד סיבוב. מה? מי זה? אה, הוא פה, הוא פה. כן, כן. הכל כולם היו, סבבה. פעם שעברה יצאנו פה ברציף הזה. יש שם איפה לצאת?